אתם יושבים פה בתל אביב. אני אשמח להתפגש. המון תודה אדוני, תכבוד לי. תודה רבה. המון. אנחנו להכיל כמות מסוימת, זה לא נותנים מעבר, זה נתן בטיחות, את לא חייבת. כן, אבל הוא היה, הוא יצא נגד ועדת התפיות. הוא יצא, הוא האדם האמיץ שיצא נגדו. מי את, גדי? שלום לכולם, בוקר טוב. אנחנו שמחים מאוד שבאתם, ואנחנו עוד יותר שמחים שכל כך הרבה אנשים הגיעו, אז ייקח לנו עוד כמה דקות לארגן כמה כיסאות ולהכניס את כל האנשים שבפנים. אני לא זוכר ועדה בכנסת שיש כל כך הרבה ביקושים להיכנס אליה, אז אנחנו כמה דקות נתארגן ותסלחו לנו על זה אח של שושנה, את יודעת? זאת שיר, שמבקרת את שושנה. דומים, נכון? כן, שנייה, אני אגיד לו שלום.